בהזדמנות זו אני רוצה לספר לכם קצת על חייו של אברהם. אחי מדי אבנר חמאבי ז"ל היה יחד עם אברהם בקורס טירונות מג"ב ח' מחזור ב' תשכ"ד. שניהם היו חברים מאוד טובים. אחי הזמין את אברהם אלינו לבית, אמי ז"ל קיבלה אותו כבן בית. ב-1968, בסיום קורס קצינים בבת אחד, הוריו של אברהם הגיעו לארץ לבקש את ידי, התפלאו לגלות בעצם, היינו שכנים כבר בשושן הבירה בפרס. משפחתנו הכירו זו את זו כבר שנים קודם. אברהם ענד לי טבעת אירוסין רשמית, התארסנו רשמית, ב-1969 התחתנו באולמי השרון, נולדו לנו 5 בנים, אילן, עמי, יאיר, עודד ויצחק. אברהם היה בעל טוב, אבא טוב, שתמיד דאג לילדיו ולקולותיו ולימד אותם דרך ארץ נתינה בערכים. לפני פציעה הקשה של אברהם הגיע מכתב מהוריו ובו מבקשים ממנו לעזוב את מגע וללכת ליחידה פחות מסוכנת. כאשר אברהם קרא את המכתב הוא כעס מאוד ואמר, אינו מוכן לעזוב את מגע, בשבילו הארגון הינו משפחה שנייה. גם לאחר פציעתו אברהם התעקש לחזור ולשמש כקצין חינוך ולהתנדב בארגון השוטרים בינלאומי, איפא. ב-1989 עברנו להתייחד עם משפחתו של אברהם. ב-1994 חזר אברהם לבדו לישראל בכדי ללמוד בישיבה בפרדס חנה. ואני נשארתי לגדל את ילדינו. בתום 3 שנות לימודים חזר אברהם לארצות הברית ומיד הצטרף לצוות מורי עברית של בית הספר יהודי שהוקם בבית כנסת קרוב לביתנו. בנוסף על עבודתו כמורה לקח על עצמו בהתנדבות מלאה את התפקיד בעל קורא של בית המדרש והתחיל ללמד ילדים לבר מצווה, לתת להם דרשות בפרסית לעולי פרס. אברהם השקיע רבות בלימוד תורה, בכתיבה ומתן בספר. את נכדיו אהב מכל, שיחק איתם ולימד אותם תורה ולימד אותם עברית בתפילת שמע. בכל יום שישי בערב היה חוזר אברהם מבית הכנסת עם אנשים נוספים שלא היה להם איפה לאכול את ארוחת השבת, וביתנו היה מלא בשמחה ודברי תורה. ולסיום, אני רוצה להודות ליושב ראש הכומתות הירוקות, מר דוד ליבנה, ולמר לזרוביץ' מפקדו לשעבר של אברהם, לדוד יעקבי ולדוקטור טל משגב והצוות, לירדנה מהעמותה, לאחיינית שלי סיגלית כהן, לאחיין שלי גבי עוז, ליוסי בן דרור ולסלומון עמר שעזר לי עם הקטרים. ותודה רבה תודה רבה לכולכם שהשתתפתם בטקס. יהיה זכרו ברוך.